זוהי ספי, עיר נמל חשובה במרוקו, כ-250 קילומטר דרומית לקזבלנקה. אליה הגענו ביום הרביעי של הטיול. כשעצר נהג האוטובוס מול תנורי הקרמיקה ליד שערי הכניסה למדינה, שמתי לב שאני בדז'ה-וו, וכאילו כבר הייתי פה פעם. והאמת שבספר שאבי יהודה כתב על ילדותו בעיר הזו, ולאחר שיחה עם כמה מקומים שהתנדבו להראות לי את המקומות הזכורים מהספר, התמונה התבהרה יותר. אתה לא היית, אני אתמרוק או לא? את בלסה כל, לא כאן, אתה יודע, הוא עדר בלי עוד. הוא תלתח. אה? לא, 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 הוא תלתח, לא. על הסיכה, רוח, לא. אה, זה בוח, לא. רוח, לא. אה, תלתח, לא. אין על הסיכה. יהודי וחד, הוא יהודי, הוא הבין את תליהו לגע. חרר. אלחרר, אלחרר. וזנה. יהודיה. אה? יהודיה. כן. כאן תליה שדר נג'ארה, כאן חייתה. كان سخينه ديالكم اه القرى اللي كانوا في اليهود ديالكم يطيبوا فيه السخينه هنا هو ما نعرف ويقتا كابر ولد هنا عندك ايوا راه فينا هو راه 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 مقرم قدام هذاك انا فوق الفرن اللي هو اللي كيطيبوا فيه السخينه اجي تشوف الفرن عبود بول ما تاكلوش؟ نعم؟ عبود بول؟ مجموعة هي مجموعة كثيرة. كانوا مجموعة كثيرة. كبرنا معاهم هنا كبرنا معاهم وشيخ غشي. كبرنا بحال العائلة ولكن من بعد عيطوا عليهم في تيل أبيب مشاو. خول. أنتم اليهود مشيتوا خليتونا الزريعة. לפי דברם, המקום הוא אכן דרב אל יהוד, שכונת היהודים, וכפי שאתם רואים, עכשיו הוא לא פחות משוק למוצרי קרמיקה. אשתי רחל, אומנית ומחנכת לאומנויות, והמתחם קסם לה ביותר, ואכן היה מה לראות ולהתרשם. את פיתוח המסחר במוצרי הקדרות קושרים ליהודים שגרו כאן ועזבו לישראל. בספי חיו רבנים גדולים. ומקום קבורתם הפך למקום עלייה לרגל. המקום נקרא קברם של שבעת בני זמירו הצדיקים. ויהודים מכל רחבי מרוקו ומחוצה לה מגיעים ומקדשים את המקום.